מישהו זוכר? סרט למי שרוצה לחוות טירוף חושים מוחלט. ברוכים הבאים לבר, זאת מסיבת משטרה. סרט עוצר נשימה. מסיבה לכבוד משטרת ישראל. גלו הכל, את הסמים, לגלגל. אני שיכור, את השחיתות. בשר בקר איכותי, קצת שומן כבש, זה דתם. אין לי מושג מה הולך לקרות. אני הולך להסתכל. תן לי לעבור. איש אחד יצא לבדוק מה קרה שם. תן לי לעבור. וגילה יותר מדי. צריכה להקיא נראה לי. אוי, תן להקיא. לכל מי שאוהב לראות מנות שיכורות. לכל מי שאוהב לראות נושאים שיכורים. בינתיים לא מצליח להקיא. צריך להקיא. אוי, מסוכן פה. מסוכן פה. אוי, מסוכן פה. חכה, אל תברח. איש אינו חסין בפני הטירוף המשתולל. כל זה, אתה יודע, זה אנחנו כאן. השירים, הריקודים, הילדות הפרועות. סרט זה משמש אזהרה לכולנו. המדינה הזאת יורדת לטמיון. עשינו את המסיבה הזאת ולא עשינו את זה סתם. אין סיכוי שנתת לכמה חדלי אישים לרוס לבקר, נכון? המתח, המזימות. איפה המשטרה בן אדם? הם אמרו שהם שולחים עכשיו ניידת, אני לא מאמין להם. אני הולך לזיין אותם. מה קרה שם? מישהו זוכר? היו לי פעם סיגריות עכשיו ברעים. אני רוצה שאני אדחוף לך את כל הגרון.